הסיכונים בענף הפרסום באינטרנט הם בעצם סיכונים רגולטוריים, שהרגולטורים באינטרנט זה בעצם גוגל ומייקרוסופט ופייסבוק, ובעצם כאשר הם עושים שינויים, אז אנחנו מרגישים את השינויים האלה, הם לא מתחשבים כמובן בחברות האחרות, הם מחליטים משהו וזה מה שקורה. בשלהי 2014 גוגל עשו שינוי מאוד משמעותי בדרך. שהם החליטו שמותר להביא יוזרים לפרסומות. אנחנו הרגשנו את השינוי הזה בצורה מאוד משמעותית בהכנסות שלנו, וזה גם אחד הדברים שהביא אותנו לאסטרטגיה של גיוון מקורות ההכנסה.